כמו שאמרנו, מהאדם הראשון. אדם הראשון ידע בגן עדן את כל הסודות האלה, והוא העביר את זה, והעביר את זה בעצם לעולם. משם זה נודע, הדברים האלה. השצם זה שבתאי צדק, מאדים, חנכה זה חנה, נוגה, כוכב ולבנה. קוראים להם. מזל תאומים, אז הבאז אנחנו נגדיר את חודש סיוון. זה תאומים, אנחנו והקדוש ברוך הוא, זה מרמז על החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וכן הלאה, וכן הלאה. עומד הגמרא במסכת שבת, ועוד כמה מקורות בחז"ל, אומרים שלמעשה, למה הקבוצות הכוכבים האלה נקראים מזל? מה הסיבה, מה השורש המילה בעצם מזל? אחד בזמן תליית המאורות, אחד בגלל החטא של אדם הראשון. אם כך, שרבי אליעזר ורבי יהושע שואלים מה זה... אומרים חז"ל והמקובלים, אי אפשר לחתוך. למה אי אפשר לחתוך? כי האור הגנוז זה מראה לך כל שנייה ושנייה. היום נראה סוגיה שלמעשה המקום שלה זה בגמרא, במסכת ראש השנה, והיא דורשת קצת עיון בהרבה רובדים. בעזרת השם ניכנס קצת לנושא הזה. לא יודע אם נספיק לגמור את זה היום, אבל בעזרת השם נתחיל. בגמרא, במסכת ראש השנה, יש מחלוקת בין שתי תנאים, רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר שהעולם נברא בתשרי, ורבי יהושע אומר שהעולם נברא בניסן. ולמעשה כל המפרשים של הגמרא, והשאלה הזאת היא גם מובא בכתבי רבנו הארי הקדוש, בתלמידי הארי וגם הרשש, ודבר אחד מוסכם על כולם. אין פה מחלוקת במציאות, זה מחלוקת אחרת. יש כל מיני סברות להגיד מה בעצם, על מה הם בעצם כן חולקים. זאת אומרת, הם לא חולקים מתי נברא העולם, הם מסכימים. אבל בשביל הלשון שלהם, שרבי אליעזר אומר בתשרי ורבי יהושע אומר בניסן, עם כל זה מוסכם שהם לא חולקים באמת על מתי נברא העולם, אלא יש בזה איזו מחלוקת אחרת, שאנחנו רוצים לנסות לראות בעצם באמת על מה המחלוקת שלהם. אבל כדי קצת להיכנס לתוך העניין, תוך העניין שהוא מאוד מורכב ומאוד עמוק, אנחנו נגיד הקדמות, קצת, כמה הקדמות קצרות על כל הסוגיה הזאת. השאלה הראשונה שמתעוררת פה בעצם, הרי יש מחלוקת באיזה חודש נברא העולם. טוב, אנחנו נראה שיש כמה דברים שלא מובן בעצם את השאלה שלהם. אבל לפני זה, השאלה בכלל, מה מגדיר את המושג חודש? מה בעצם החודש? אנחנו יודעים, יש לנו ניסן, יער, סיוון, תמוז, אב, אלול, כן, כל 12 חודשים. אבל בעצם, מה מגדיר את חודש ניסן, חודש יער? לכאורה, בפשטות, לפני שמתבוננים בעומק, זה נראה ככה שזה הסכמה אנושית. זאת אומרת שהיו חכמים באיזושהי תקופה והגדירו 30 יום הראשונים, נניח שנתחיל מניסן למנות. נמנה 30 יום, נקרא לזה ניסן. אחר כך יהיה עוד 30 יום, נקרא לזה אייר. באמת ככה העולם חושבים שזה היה המושג של החודשים. אצל הגויים זה באמת כך. אבל אצל עם ישראל זה לא כך. זה לא המושג של חודש. המושג של חודש הוא מושג מהותי ומאוד עמוק. למעשה זה מתחיל בשאלה של בהבנה של הפסוק של יום הרביעי של בריאת העולם. כתוב שמה, ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, ויהיו לאותות ולמועדים ולימים ולשנים. פה למעשה התורה מגלה לנו יסוד מאוד גדול. יש לנו הגדרה של מושג הזמן. הזמן בעולם שלנו, על פי מה הוא נקבע, מה קובע יום, לילה, אותות ומועדים. זאת אומרת, נניח שהמועדים זה המדובר על חגי השנה, שזה באמת אחד הפירושים. וההמשך, ימים ושנים. אז התורה מגלה לנו בעצם מה מגדיר את המהלך של השנה שלנו. מה מגדיר? ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים. זאת אומרת שבעצם מה שקובע את הזמן בעולמנו, במציאות שלנו, בחיים שלנו, זה המאורות ברקיע השמיים. זה התורה מגלה לנו את המושג הזה. ואומרים חז"ל, המקור הראשון שאנחנו יודעים שזה מובא, זה מובא בהרבה מקומות בחז"ל, לאחר מכן בראשונים, באחרונים,
המקור הראשון שאנחנו יודעים זה נקרא ספר היצירה, שמייחסים אותו לאברהם אבינו. רוב המפרשים אומרים שאברהם אבינו הוא זה שכתב את ספר היצירה, כי אברהם אבינו קיבל יסודות וסודות גדולים מאוד בבריאה, בבריאת העולם. אתם יודעים ממי הוא קיבל את זה? מנוח. ולאחר מכן משם, הבן של נוח, והנכד, עבר. כי אברהם אבינו ונוח חאו אברהם אבינו היה בן 52 כשנפטר נוח, והוא למד שנים בישיבה של נוח. לנוח הייתה ישיבה והוא למד שמה, ונוח קיבל, ממי נוח קיבל את סודות הבריאה? מחנוך. וחנוך ממי הוא קיבל? מאדם הראשון. זאת אומרת שבעצם אברהם הוא הרביעי בקבלת היסודות וסודות הבריאה מאדם הראשון. אדם הראשון למד את זה בגן עדן, הוא העביר את זה לחנוך, חנוך הביא את זה לנוח, ונוח העביר את זה לאברהם אבינו. לאחר שנוח נפטר, אברהם אבינו המשיך ללמוד בישיבה של שם ועבר, עד גם יצחק וגם יעקב למדו בישיבה הזאת. אז המקור של הדברים, ספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, בעצם מאיפה הוא יודע את זה? כמו שאמרנו, מי היה אדם הראשון? אדם הראשון ידע בגן עדן את כל הסודות האלה, והוא העביר את זה, בעצם לעולם. משם זה נודע, הדברים האלה. אז כתוב בספר היצירה, למעשה, מה קובע את הזמנים, ונזכור, והכל זה המאורות ברכי השמיים. למעשה כל מציאות הזמן שלנו נקבע על פי מאורות ברכי השמיים. בפשטות אנחנו רואים יום ולילה, כמו שזה כתוב בתורה, להבדיל בין היום ולילה, אז אנחנו רואים בפשטות, יום זה השמש זורחת, הלילה השמש שוקעת. אז אנחנו רואים זה בצורה מאוד מפורשת, אבל באמת זה הרבה יותר רחב העניין הזה. כדי להבין את המושג של חודש, נגיד הקדמה קצרה, קצת מדעית, אבל ההקדמה הזאת היא מובאת גם בחז"ל, וזאת אומרת זה גם על פי התורה, מה שאנחנו אומרים. למעשה הבריאה היא הבריאה הגשמית, הקוסמוס, מה שאנחנו קוראים החלל, הוא הכל מסתובב סביב כדור הארץ. כל הכוכבים מסתובבים סביב כדור הארץ. נכון, אני אומר את זה במאמר מוסגר, שבמדע יש התלבטות והסתפקות בדבר הזה, אבל אנחנו לא ניכנס לזה, אבל המדע לא סותר בעצם את הנחת התורה. זה, מי שלא כל כך מבין, אז הוא חושב שיש פה סתירה. אין סתירה בדבר הזה. המדע לא סותר את את היסוד הזה, שהכל מסתובב סביב כדור הארץ. סביב כדור הארץ יש את מה שנקרא, מה שהיום העולם והמדע קורא לזה, מערכת השמש. מה זה מערכת השמש? בעיקר חז"ל מתייחסים לשבע כוכבים, שנקראים שבע כוכבי לכת, שהם מסתובבים סביב כדור הארץ. בגמרא, גם בספר היצירה, גם בגמרא, בכמה מקומות, בפרקי רבי אליעזר, בהרבה מקומות, חז"ל מציינים את השבע כוכבים האלה. ראשי תיבות של הכוכבים האלה, הגמרא קוראת להם שצם חנחל. מה זה שצם חנחל? זה מהרחוק אל הקרוב, זה הסדר. השצם זה שבתאי צדק, מאדים, חנחל זה חמה, נוגה, כוכב ולבנה. קוראים. השבעה כוכבים האלה, הם מסתובבים סביב כדור הארץ, ולכל אחד יש לו את הזמן שלו. הלבנה, בעיקר מה שלנו, לא רק, אבל הביטוי הכי חזק של ההשפעה הכי חזקה, כידוע, זה כמובן החמה, השמש והלבנה. של סביב כדור הארץ, ואנחנו יודעים כמה זמן לוקח להם לעשות סיבוב אחד שלם סביב כדור הארץ. המקור הזה, חז"ל כבר ידעו את זה לפני אלפים של שנה. המדע עכשיו מתקרב לזמן של חז"ל. היה אפשר לחסוך הרבה חלליות, הרבה עבודה של מאות שנים אצל המדע, אם הם היו פותחים מדרש רבה או גמרא במסכת סנהדרין, היו את הנתונים שהחלליות היום מביאים, כבר כתוב בגמרא מלפני אלפיים שנה. הכוכבים מסתובבים, שבע הכוכבים מסתובבים סביב כדור הארץ, לכל אחד יש את הזמן שלו. הלבנה, זה חודש הלבנה, זה 29 שעות, 12 שעות, 43 דקות ועוד כמה שניות. וזה כתוב בגמרא, הזמן הזה. המדע מתקרב עכשיו. הם נמצאים כבר בערך כמה עשיריות שנייה מהזמן, כי יש עכשיו קצת יותר השתכללות. החמה, לעומת זאת, 365 יום ועוד רבע יום. הם מסתובבים סיבוב אחד סביב כדור הארץ.
סביב מערכת השמש יש מערכת של כוכבים. היום העולם נוהגים לקרוא למערכת כוכבים הזאת שביל החלב. מה זה בעצם שביל החלב? שביל החלב זה מערכת כוכבים שמקיפה את כל עושה טבעת סביב כל מערכת השמש. כאשר הטבעת הזאת היא מחולקת ל-12 חלקים. ה-12 חלקים הם נקראים בלשון גם עם ישראל, גם הגויים, זה נקרא 12 המזלות. 12 הקבוצות של כוכבים נקראים 12 המזלות, כאשר האנושות, אני אומר האנושות בכוונה את המושג הזה, שגם ביהדות וגם חכמי אומות העולם קראו לזה כמעט באותם שמות. הם קראו ל-12. איזה שמות הם נתנו ל-12 קבוצות כוכבים האלה? על פי איזה דמיון של צורה שיש בהם. זה כמובן שזה צורה דמיונית. הכוכבים, כל קבוצה יצרה איזה צורה מסוימת, שהם נקראים למעשה הראשון, הוא נקרא ראש המזלות, הוא נראה כמו גדי. באמת, אם נסתכל על זה, צריך קצת דמיון, צריך כושר דמיוני לראות איך מצויר שם הגדי, מצרפים כמה קווים בין הכוכבים ומתקבל צורה של גדי. הצורה השנייה זה שאחריה זה שור. אחרי השור זה מוזניים, תאומים וסרטן ובתולה ומוזניים וכן הלאה. הקרב קשת, גדי, דלי ודגים. כן. כן, תכף נראה למה זה ראשון, אבל כן, אנחנו קוראים לראשון נטלה. עכשיו, זה כמובן, כמו שאמרנו, צריך קצת דמיון כדי לראות את הצורות האלה. אבל אנחנו נראה בהמשך של השמות והצורות האלה, והשמות שהם קיבלו, זה לא מקרי. זה לא איזה דמיוני, אלא זה גם קיבלנו את זה מהאדם הראשון מגן עדן. את השמות של ה-12 מזלות האלה. השמש, והם נקראים כוכבי שבט. למה הם נקראים כוכבי שבט? כי הם לא נעים. ה-12 מזלות אין להם תנועה. למעשה, אם נדייק, יש להם תנועה, אבל התנועה שלהם היא כל כך קטנה, שאנחנו מבטלים את התנועה של ה-12 המזלות. אלא זה אנחנו אומרים שהם קבועים בשמיים. השמש שמסתובבת סביב כדור הארץ היא למעשה ברקע שלה, אפשר לראות את זה בזמנים מיוחדים, כי השמש מסתירה למעשה, כשהשמש זורחת היא למעשה מסתירה את הכוכבים האלה, הם קיימים, אבל הם מהווים בעצם מסך, כמו מסך שהשמש נעה על רקע המסך הזה. כל 30 יום בערך, עם כמה דיוק של כמה שעות, כל 30 יום היא חולפת על פני מזל. השמש חולפת על פני מזל אחד כל 30 יום. בשעה שהיא עוברת על פני מזל מסוים, זה ההגדרה של החודש בעם ישראל. למעשה החודש העברי נקבע על פי תנועת החמה, איזה מסך יש ברקע שלה מצד המזלות, מצד המערכת כוכבים שמקיפה את כל מערכת השמש. לדוגמה, כאשר השמש תנוע ב-30 יום שינה על פני מזל תלה, מה יש לנו פה בעולם שלנו? חודש ניסן. כאשר השמש היא מתקדמת, כי היא עושה סיבוב, לאט לאט היא מסתובבת סביב כל כדור הארץ, אז כשהיא עוברת את מזל תלה, היא מתחילה לראות את מזל שור, כשהיא מגיעה למזל שור, מה עכשיו אנחנו מתחילים להגדיר? חודש אייר. כאשר היא תעבור אחרי שהיא תעבור את מזל שור, ברקע שלה יהיה מזל תאומים, ואז אנחנו נגדיר את חודש סיוון. זה תאומים, אנחנו והקדוש ברוך הוא, זה מרמז על החיבור שלנו והקדוש ברוך הוא, וכן הלאה, וכן הלאה. אומרת הגמרא במסכת שבת, ועוד כמה מקומות בחז"ל, אומרים שלמעשה, למה הקבוצות הכוכבים האלה נקראים מזל? מה הסיבה, מה שורש המילה בעצם מזל? מה זה בכלל המילה מזל? המילה נזל, המזל זה משורש נוזל מן הלבנון. זאת אומרת שכל מזל מגלה שפע רוחני שיורד בשעה שהשמש נמצאת ברקע שלו. כשהקבוצת כוכבים המסוימת היא מהווה את הרקע של השמש, באותו חודש יורד שפע מיוחד שנקרא, שזה אנחנו קוראים מזל, ומזל זה לשון נזילה, כלומר נוזל מלמעלה למטה, שפע רוחני. האם אנחנו מתייחסים לדבר הזה? שאלה, התורה, היהדות, עם ישראל מתייחס לדבר הזה? למעשה, לא רק שאנחנו מתייחסים לזה, זה אפילו בא לידי ביטוי בהלכה. למשל, ביום חמישי בלילה,
בעזרת השם עוד יומיים, פחות מ-48 שעות, נכנס לנו חודש חדש. השמש עולה, מגיעה לאיזה מזל? דגים, דגים. מה כתוב בגמרא ובשולחן ערוך, ונפסק להלכה, מי שנכנס אדר, מרבי בשמחה. יש הלכה, אם ליהודי יש דין עם גוי, שידון איתו בחודש אדר. זה חודש שמסוגל להצלחת עם ישראל. אנחנו רואים שחזל מתייחסים לעצם למושג המזל. כשנכנס אב, ממעטים בשמחה. ואם יש אדם דין עם גוי, לא ידון איתו. ויש לנו הלכות שקשורות למעשה אל המציאות החודש. אנחנו רואים שהחזל בעצם, לא רק שהיא... כי אנחנו מקבלים את המושג של מזל בבחינת השפע שיורד, אלא אפילו זה ירד לרמה של הלכה. יש לנו הלכות בדבר הזה. הגמרא במסכת שבת שואלת כזאת שאלה, יש מזל לישראל או אין מזל לישראל? אין מעל המזל, לא? אז מאיפה אתה יודע? שמעת את זה? שמעת, שמעת. לא, בסדר, לא. שמעת ככה, שאין מזל לישראל, נכון? אתה אין לו על המזל, מה זה? הבואים מאמינים במזל. לא, אני לא שאלתי את זה, שאלתי מאיפה אתה יודע. יש גם הרצאה של הרב יורם שאומר שישראל... ברוך אתה, אדוני למלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והרב יורם מאיפה יודע? מהגמרא במסכת שבת, שאנחנו רוצים עכשיו להזכיר אותה. שהגמרא במסכת שבת שמה דנה בשאלה, יש מזל לישראל או אין מזל לישראל? אז נכון שבדרך כלל אומרים אין מזל, רוב השיחות שנשמע יגידו אין מזל ישראל, אבל למעשה בגמרא זה מחלוקת. מחלוקת של שני חכמים, רבי חנינא ורבי יוחנן. רבי חנינא אומר יש מזל ישראל, רבי יוחנן אומר אין מזל ישראל. בדרך כלל מביאים את רבי יוחנן, אין מזל ישראל. אבל כתוב במפרשים, המפרשים הראשונים, האחרונים, דנים הרבה במחלוקת הזאת. למעשה כך, נכון שאנחנו אומרים שאין מזל ישראל, אבל זה לא מוחלט שאין מזל ישראל. ישראל נמצאים תחת המזל, אלא ישראל יכולים לעלות מעל המזל. זה הכוונה שאין מזל ישראל, לא שאין השפעה. יש השפעה, אבל בכוח התורה והתפילה, מצוות ומעשים טובים, עם ישראל יכול לבטל את כוח המזל. והגמרא שם מביאה כמה דוגמאות שהן די ידועות הדוגמאות. לדוגמה, הגמרא מספרת שלרבי עקיבא, התנא הגדול, שבשעה שנולדה לו בת, אמרו לו חכמי המזלות, ביום שהבת שלך תתחתן, בליל חופתה יש עליה גזרה שהיא תמות. לא אמרו לה נחש, אמרו לה, בליל חופתה, אמרו לרבי עקיבא, היא תיפטר מן העולם. רבי עקיבא התפלל הרבה על הבת שלו, אבל מה הוא יכול לעשות? למחרת ליל הכלולות, רבי עקיבא הלך מיד לבקר את הבת שלו, ומצא אותה שמחה, מאושרת. אמר לה, ביתי, מה היה היום בלילה? היא אמרה, ברוך השם, התחתנתי. והלך לבדוק את החדר שלה, ואז הגמרא מספרת שהוא ראה שהסיכה שהייתה לה, היא פשוט הורידה את הסיכה בלילה, היה חור בקיר, היא נצאה את זה בתוך החור. הוא הוציא את הסיכה, רבי עקיבא הוציא את הסיכה, מה הוא ראה? שהסיכה הרגה נחש, שהיה באותו בבור. שאל אותה רבי עקיבא את ביתו, שמה עשית אתמול איזה מצווה? הוא אמר לו, כן. היא נזכרה שהיה אני בחתונה, שאף אחד לא שם לב אליו, והיא ראתה אותו, והיא הלכה ונתנה לו אוכל. הוא אמר לה, המצווה הזאת הצילה אותך. אז לכן נבין שהמושג אין מזל לישראל, זה לא שאנחנו לא תחת ההשפעות, אנחנו תחת ההשפעות, אנחנו יכולים לבטל את ההשפעות האלה. ממשיכה הגמרא ומספרת ששמואל, המורה, ישב עם חכם גוי בשם אבלט, ואבלט היה חכם גדול מאוד בחוכמת ההשפעות בכוכבים. והם ראו קבוצת אנשים הולכת לקצוץ קנים באגם. אז אבלט אמר לשמואל, הצביע עליו על אחד האנשים ואמר לו, אתה רואה את הבן אדם הזה? הוא לא יחזור. לא יחזור. אמר לו שמואל, אם הוא יהודי הוא יחזור. שעה, שעתיים, הם חזרו. והוא רואה שהוא חוזר. הם ראו שהאדם הזה חוזר. אבלט קם ולרוץ אליו, אמר לו, תראה, אני רוצה לחפש לראות אצלך בקנים. מה יש לך בקנים? הוא פתח לו את החבילת קנים, מה הוא ראה? אתה יודע, קוצצים עם סכין את הקנים. מה הם ראו? נחש בתוך החבילת קנים.
אז הוא מאוד התפלא, הוא שאל את שמואל, איך אתה יודע? אמרתי לך, עם ישראל מעל המזל. הלך שמואל לאותו יהודי ואמר לו, תגיד לי, מה עשית היום? אז הוא לא כל כך הבין מה הוא שואל אותו. אמר לו, אתה עשית היום איזה מצווה, אז תגיד לי איזה מצווה. מסתבר שאחד העובדים, אחד הפועלים, לא היה לו, הם היו כל בוקר אוספים את הלחם מכל הפועלים, וכולם משתתפים. לאחד הפועלים לא היה לחם להביא באותו יום. אותו יהודי הלך והביא כיכר משלו כדי שהוא לא יתבייש, הוא הביא בשבילו, ולא רק שהוא הביא בשבילו, הוא גם עשה איזה מהלך שאף אחד לא ישים לב שהוא לא הביא לחם. אמר לו שמואל, על המצווה הזאת ניצלת. אז מכאן אנחנו לומדים שיש, גם אנחנו מסכימים שיש השפעות של המזלות. כשאנחנו אומרים אין מזל לישראל, הכוונה שאנחנו יכולים להתעלות מעל המזל. עוד כתוב באחרונים, כתוב בפוסקים, במפרשים האחרונים, שחשוב לדעת, אף על פי שעם ישראל, גם אדם ששומר תורה ומצוות ומתעלה באמת מעל המזל, אבל אומרים דבר מאוד מעניין. טוב לדעת את סדר ההשפעה, למה? כדי לקיים חנוך לנער על פי דרכו. כי אם תדע, הזמן שהאדם מקבל את עיקר ההשפעה זה ברגע שהוא נולד. ברגע הולדה, מצב הכוכבים והמערכות, זה האסטרולוגיה למעשה, אז זה טוב לדעת. אף על פי שהילד הוא יהודי בעזרת השם, הוא יתפלל, הוא ילמד תורה והוא יתעלה מעל ההשפעות, אבל בעודו ילד הוא נתון תחת ההשפעות שיורדות, וזה טוב לחינוך הילדים לדעת את הדבר הזה. ויש מערכות שלמות בחזל, מערכות שלמות של השפעות על רגע הלידה. לדוגמה, ניתן דוגמה אחת, זה האסטרולוגיה הגויית היא מאוד מצומצמת, מה שהם משתמשים. באסטרולוגיה שיש בעם ישראל, זה מורכב למעשה ממערכות שמשפיעות על רגע הלידה. ויש לנו את כל הנתונים האלה, אפשר לבדוק את זה. למשל, הגמרא אומרת שהיה חכם בשם רבי יהושע בן לוי, ובפנקסו של רבי יהושע בן לוי היה כל יום בשבוע מה ההשפעה. יום ראשון, האדם מאוד מאוד יאיר. אדם שנולד ביום ראשון בשבוע, מאוד יאיר, אבל שיזהר, כי הוא יכול גם ליפול לחושך גדול. למה? מה אתם אומרים, למה? ויאמר אלוהים יאור, ויאור, ויבדל אלוהים בין היום ובין הלילה. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה, וירא ויהי בוקר יום אחד. אומר רבי יהושע בן לוי, מי שנולד ביום ראשון נתון תחת ההשפעה הזאת של בריאת האור. אז אם הוא יתחבר עם האור, הוא יאיר מאוד. אם הוא יתחבר עם החושך חלילה, אז הוא יהיה חשוך מאוד. אז זה בן אדם שיכול להיות בגבולות, בין אור גדול לבין חושך גדול. זה הגמרא במסכת שבת, אומרת את זה. יום שני זה בעיה, זה גבורות, זה כעסים, הבדיל בין החושך, בין המים מעל הרקיע, יש פה הבדלות, אז מי שנולד ביום שני, שלא יכעס. שיבוא את כל החיים שלו לא לכעוס. יום שני זה ילדים של כעסים. הגמרא מציינת כל יום ויום, וזה רק סדר אחד של השפעות. הגמרא מרחיבה בזה בחודש, ביום, בשעה, יש בזה הרחבות, הרבה הרחבה. על שבת מה אומרים, אתה יודע? מה? על שבת מה אומרים? שבת, אתה מאמין שזה הכי בעייתי, לא? זה שבתאי, זה כוכב שבתאי, שבת. אז לכן, כתוב... מה אומרים על שבת? שבת זה כוכב שבתאי. זה רק מערכת אחת של השפעות, אבל היא משמעותית מאוד. מעניין שהכוכב שבתאי הוא כוכב בעייתי, מצד ההשפעות שלו. אבל הוא משפיע פעמיים בשבוע, והוא משפיע גם על כל יום שבת, לא על ליל שבת, על יום שבת. מי שנולד בשבת ביום, הוא תחת ההשפעה של שבתאי, ולא יהיה לו נטייה לעסוק במלאכות העולם הזה. למה? טוב, נגיד בפשטות, הוא נולד בשבת, אז הוא לא יהיה לו נטייה לעסוק. גם הכוכב שבתאי, שימו לב, מה המשמעות של המילה שבתאי? לשבות, לשבות ממלאכות. אז הוא לא יצליח כל כך בענייני העולם הזה, אבל הרבה קדושה ותורה הוא יכול להשיג. מה זה? אני נולדתי בשבת בבוקר. באיזה שעה? בבוקר. עכשיו אתה מבין למה אתה לא איש עסקים? מי שנולד בשבת שלא הולך לעסקים, לא יצליח. כן, חב"ד לא עושים את הקידוש בשעה הראשונה של ה... לא, זה בגלל, זה על הלילה. זה הולך על הלילה. אתה יודע למה? כי בלילה זה כוכב מאדים. אז זה מדי.
אבל אז יש כאלה שחוששים לשעה הראשונה של כוכב מאדים, אבל רוב ישראל לא חוששים לזה. למה לא? כי שבת יותר חזקה ממאדים. השבת הופכת, באמת זה שתי השפעות, שבתאי ומאדים זה שתי השפעות מאוד בעייתיות. אבל בגלל שזה בשבת, השבת הופכת את זה לטובה. אז יש, אנחנו רואים סדר שלהם, אנחנו רואים שעם ישראל מתייחס אל הדבר הזה. נוסיף בזה עוד קצת התבוננות בכל המהלך הזה. על פי תורת הסוד, אנחנו יודעים שהתורה של הסוד מתארת בעצם את כל המהלכים הרוחניים בספירות, באורות הרוחניים, ייחודים וכוונות, פעולות, כל מצווה כיצד היא קשורה. למעשה כך, התורה, תורת הסוד שיש בימינו, שזה המקור והיסוד שלה, זה רבנו אריה הקדוש כידוע, היא מדברת על עולם אחד, בעיקר, לא רק, אבל בעיקר על עולם אחד מתוך ארבע עולמות. תורת הרבנו אריה מדברת על עולם שנקרא עולם האצילות. בעולם האצילות אין נבראים, אין מלאכים, אין שום נברא. שם זה מהלך האורות הרוחניות, האורות הרוחניים, כיצד הם משפיעים לעולמנו, למקור שלנו. אבל המקובלים הראשונים שהיו לפני רבנו אריה, שבעיקר, כשאנחנו אומרים המקובלים הראשונים, זה בעיקר הרמב"ן, רבנו בחיי של התלמיד הרמב"ן, הרייבד, ורבי אברהם בן אבן עזרא, או בן עזרא, גם כן היה לו ידיעות בדבר הזה, והם בנושא המקובלים הראשונים העיקריים, היו עוד, אבל הם המקובלים הראשונים העיקריים, והם כותבים את מבנה העולמות בדרך קצת שונה מדרך של רבנו ארי. לא, זה לא סתירה, אלא הגישה שלהם היא הייתה שונה, כי כך גילו להם, ולרבנו ארי גילו דברים נוספים. רבי אברהם בן עזרא כותב בפרשת וערה, אומר יסוד מאוד גדול שלמעשה מוסכם על כולם. גם רבנו כותב את זה, את דברי החכם אבן עזרא, הוא כותב את זה בשיחות הר"ן, בשיחה מהם. והוא אומר, הוא מחלק את העולמות לשלושה חלקים, אבן עזרא. אומר, העולם שלנו זה נקרא עולם השפל. המגושם זה נקרא עולם השפל, מכיוון שפה כל השפלות נמצאת, בכל הבחינות. מעל זה, אומר החכם אבן עזרא, זה העולם העליון מעלינו, זה הכוכבים והמזלות. ומעל הכוכבים והמזלות זה נקרא, וזה נקרא עולם הגלגלים בלשון המקובלים, וגם גם חז"ל קוראים לזה כך, עולם הגלגלים. מעל עולם הגלגלים זה עולם הנפרדים, הכוונה למלאכים. אז למעשה, לפי קבלת הראשונים, יש שלוש עולמות. העולם השפל זה העולם שלנו, מעל זה הגלגלים, מעל זה עולם הנפרדים. מה הוסיף רבנו ארי? את העולם מעל הנפרדים, שזה האצילות. רבנו כותב את זה בשיחות הר"ן, בשיחה מם, רבנו כותב את זה. ולמה רבנו נכנס לנקודה הזאת? למה רבנו מאוד מדבר כנגד החקירות הפילוסופיות, ורבנו אומר כמה טיפשי העניין של החקירות הפילוסופיות, עד איפה הם יכולים לראות? אז הם רואים קצת בעניין של כוכבים ומזלות, יש להם גם ידיעות בכוכבים ומזלות, לגויים, גם לסטראחה יש ידיעה בכוכבים ומזלות, גם בהשפעות שלהם, הם יודעים בזה גם סודות, אבל לא מעבר לזה. אז הבן אומר, מי שלא יודע מעבר לזה, מה הטעם בידיעתו? מפה נובע הכל, בעצם תפיסות השקר והדמיון בעולם, נובע מזה שהם לא יודעים את כל הסדר. אז הבן אומר, מהו הסדר הנכון? הסדר הנכון הוא, על פי דברי המקובלים הראשונים, והוא מוסיף למעשה גם את דברי רבנו ארי. אז הוא אומר ככה, הבן אומר, העולם שלנו זה נקרא עולם השפל. העולם מעל זה גלגלים, יש סיבה למה זה נקרא גלגלים, זה הכוכבים והמזלות. מעל הגלגלים נפרדים, מעל הנפרדים זה למעשה האלוקות, האור האלוקי שמנהיג את העולם. אז רבנו אומר, יש סיבות למה רבנו קורא לזה, זה נקרא היולי. היולי זה ממוצע בין הבורא לבין הבריאה, וזה בעצם עולם האצילות שמנהיג אותנו. אז יוצא שארבע עולמות זה שפלים, גלגלים, נבדלים והיולי. ראשי תיבות, נגהש. נגעש, ומיד רבנו מקשר את זה לסוד הסביבון. אז רבנו מסביר שבסיבוב הסביבון יש את כל הסודות של ארבע העולמות האלה.
מה בעצם עבודתנו? על פי ההסתכלות הזאת, מה העבודה של האדם בעולם הזה? על ידי התורה והמצוות, אנחנו משפיעים את האור, אור האלוקות שיעיר בנפרדים, במלאכים, בכוכבים, במזלות, עד אל העולם שלנו, וזה נקרא שאנחנו עושים איחוד העולמות. אז רבנו אומר, רבנו כותב, בשיחה מם, בשיחות הרן, אז רבנו אומר, ואיפה זה בעיקר מתקיים, האיחוד הזה? האיחוד הזה בעיקר מתקיים בבית המקדש. רבנו מסביר ומרחיב את הדבר הזה. זאת אומרת שתיקון העולם זה בעצם לסובב את הסביבון. בסיבוב הסביבון, אז בעצם אנחנו עושים איחוד של ארבעת העולמות האלה, היולי, הנפרדים, הגלגלים והנפרדים, אנחנו מייחדים את ארבע העולמות האלה. לעומת זאת, העבירות הן מפרידות. הן מפרידות בין, למשל, הם עושים פירוט בין המלאכים לבינינו, או בין האור האלוקי לבינינו. עושים מסכים וחושך. ברגע ש... איך זה מתגלה שיש מסכים על ידי העבירות? איך זה מתגלה שיש מסכים ואין את האיחוד של ארבע העולמות האלה? למעשה, כל הקשיים, הצער, בפרט הצמצום הנפשי שאדם עובר, זה הכל מחמת שהאור האלוקי לא מגיע לנפשו. פירוש הדבר, נחסר ממנו האור האלוקי, מיד אנחנו נופלים לכל המצוקות שאנחנו עוברים בעולם הזה. אפשר להסתכל על זה בזווית אחת מסוימת, שהמצוקה הנפשית זה שאנחנו עוברים למעשה את הפחדים, העצבות, הכעסים וההקפדות, כל זה למעשה בגלל המסכים. זאת אומרת, אין עכשיו איחוד, אין נגהש, אין ירידת, השפע לא יורד אלינו. אז זה חן, גם זה מתגלה בכלל עם ישראל, בצער של כלל עם ישראל, זה למעשה המהות של הגלות, שאין את האיחוד הזה, אין את ירידת השפע הזאת, ואין זה מתגלה גם מתגלה באופן פרטי באדם, שאדם עובר כל מיני צערים, כל מיני צער בחיים, זה הכל כדי לתקן למעשה את האיחוד הזה של ארבעת העולמות האלה. הרבן אומר שבזמן שהיה בית המקדש, היה מתקיים האיחוד הזה שלמות גדולה מאוד. כי בית המקדש למעשה, הפעולה, עבודת הקורבנות, התשובה של עם ישראל, כל הסדר של בית המקדש זה לעשות את האיחוד של ארבעת העולמות האלה. רבנו לא כותב את זה, אבל אמרנו את זה על פי דברי חז"ל במדרש, שיש רמז, שהמדרש אומר שאחד מתיקוני העולם זה האיחוד של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. כידוע, המדרש מביא את זה על הפסוק והיגש אליו יהודה. והיגש אליו יהודה, זה המדרש אומר, שתי מלאכים נפגשו, זה שתי משיחים, יהודה זה דוד ויוסף זה יוסף, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. ולכן המפגש שלהם זה בחינת בניין בית המקדש היה. כי התחיל תיקון גדול מאוד, לכן כתוב שבשעה שיעקב שלח את יהודה אל יוסף, בשעה שהם ירדו למצרים, כתוב בפסוק, וישלח יעקב את יהודה להורות לפניו גושנה. גושנה זה האותיות האלה, זה הנהגה, שזה הסוד של האיחוד של ארבע עולמות, ויהודה היה החלוץ. שם הרש"י כותב להקים בית מדרש. למעשה בשעה שיהודה יהודה ויוסף נפגשים, נעשה התיקון הזה של העולמות. והרבה פעמים הזכרנו מה העבודה שלנו בדבר הזה. אז למעשה, הגדרת החודש היהודי, החודש העברי, זה למעשה המצב של השמש ביחס לאיזה מערכת כוכבים היא רואה ברקע. ויש מסך ורקע לכל רגע שהשמש נע, וזה קובע את תחילת החודש, את אמצע החודש, את סוף החודש, הכל נקבע למעשה על פי המצב של השמש. אם עכשיו המזל, סתם דוגמה, המזל שלי תאומים, וזה בחודש אייר, יכול להיות שעם הזמן המזל ישתנה והתקופה תשתנה? זאת אומרת ש... עכשיו יהיה יער, אבל זה לא יהיה... אני לא אכנס כרגע לשאלה הזאת, זו שאלה מאוד לא פשוטה. לא לשאול באמצע השיעור. זו שאלה, זה יכול להיות שאולי פעם, בלי נדר, אולי נעשה שיחה על העניין הזה. על איך שחז"ל מסתכלים בעצם על ההשפעות ועל התכונות, אבל זה לא שאלה של כן או לא. זו שאלה מאוד לא פשוטה, השאלה הזאת. זה מאוד מורכב, אבל כרגע אנחנו נכנסים, אנחנו רוצים ללכת ציינו את כל הדברים האלה, אבל בשביל עניין אחר. עכשיו, אם רבי אליעזר ורבי יהושע חולקים מתי נברא העולם, בעצם מה שאלתם? מתי נברא
מה בעצם השאלה? על פי הדברים שאמרנו בעצם, על מה רבי אליעזר ורבי יהושע בעצם חולקים? מתי נברא העולם? אם בניסן או ב... לא. אז קודם כל, בוא נתבונן. הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, מה שאמרנו קודם, והאם מאורות ברכי השמיים, ביום, קודם כל ביום רביעי של בריאת העולם, והגמרא אומרת גם באיזה שעה זה היה. זה היה בשש בערב של כניסת יום רביעי. זאת אומרת, שקיעת החמה של יום שלישי, וכניסת יום רביעי. אז שש בערב. הזמן היה משש ושש. שש השקיעה, שש בבוקר הזריחה. כך זה מובא במדרש. אז זאת אומרת, שביום רביעי, בשש בערב, הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות. תלה את המאורות. אז אם רבי יהושע ורבי אליעזר חולקים, מתי נברא העולם, אז על מה הם מתכוונים? ביום ראשון מתי הוא נברא? והיום האלוהים יהיה אור והיא אור? על זה? האם יש מושג של חודש ביום ראשון? יכול להיות מושג של חודש? על פי כל מה שהקדמנו. יש ביום ראשון חודש? ביום שני יש חודש? ביום שלישי יש חודש? ודאי שלא. לא יכול להיות חודש. למה לא יכול להיות חודש? אין מאורות בקרקעי השמיים. וכל ההגדרה אמרנו זה על פי המאורות. אז בעצם, צריך להגיד מן הסתם שהם דנים בשאלה, בעצם ביום רביעי, בשש בערב, בוא ניתן לזה עוד דקה אחת לבריאה, שש ודקה. איזה חודש עכשיו? בשש ודקה. מה קובע אם זה ניסן או תשרי? בעצם, על פי זה, מה קובע? אומרת הגמרא, השאלה היא, שהקדוש ברוך הוא תלה את השמש ברקיע, איזה מסך היה ברקע של השמש? האם היה הרקע של מזל תלה, שזה חודש ניסן, או היה הרקע של מזל מוזניים, שזה חודש תשרי? זאת אומרת, בעצם המחלוקת בין רבי יהושע ורבי אליעזר, זה היה תליית המאורות באיזה אופן זה היה. זה בעצם השור של המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע. בפשטות, אנחנו אומרים, אני לא אומר שזה מדויק, אבל בפשטות, זה השאלה בעצם. כי אין, מה מגדיר עכשיו חודש ניסן? עכשיו הזמן רק מתחיל להתנהל בבריאה. ברגע שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, הזמן ש... זה לא מדויק להגיד הזמן, הזמן שלנו, שאנחנו מבינים, מתחיל מרגע זה. לפני זה אין זמן. אנחנו בהמשך נראה, זו גם שאלה גדולה. היה זמן לפני זה או לא היה זמן לפני זה. אבל על כל פנים, לפי מה שאנחנו הגדרנו, יש זמן, הזמן עכשיו בעצם, בתליית המאורות. הגמרא במסכת ברכות אומרת במפורש, בשם אביי, אביי אומר לכולי עלמא, בשעה שהקדוש ברוך הוא תלה את השמש ברקיע, הוא תלה אותה במזל תלה. ואין מחלוקת בדבר הזה. אז לכאורה, אם אין מחלוקת, אז על מה רבי אליעזר אומר בחודש תשרי? הרי הנה, כולם מסכימים שבשעת תליית המאורות, הקדוש ברוך הוא תלה את השמש שהרקע היה מזל תלה. מזל תלה זה חודש, זה ההגדרה של חודש ניסן. ממילא, אם אנחנו מתחילים לדבר על זמן של חודשים בבריאה, בהכרח זה חודש ניסן. הנה, זה גמרא מפורשת. אנחנו לא מתווכחים על זה, ורבי אליעזר לא חולק על הדבר הזה. אז פה מתעוררת השאלה, אז מה אומר רבי אליעזר? אם הוא מסכים לדבר הזה, על מה אומר רבי אליעזר? אומר מדרש רבה, דבר נפלא מאוד. לפני חטא אדם הראשון, תנועת השמש על רקע המזלות. אנחנו אמרנו עכשיו. עכשיו, כמה זמן לוקח לשמש לנוע על פני מזל? 30 יום. 30 יום. וזה הגדרה של החודש. אבל לפני חטא אדם הראשון, זה לא היה קצב של התנועה. המדרש רבה בבראשית אומר, לא, היה קצב אחר על הפסוקים האלה. מה היה הקצב? כל 11 שעות בערך, דיוק של דקות, כל 11 שעות השמש הייתה עוברת מזל. זאת אומרת, בגן עדן שהיה, כל 11 שעות התחלף חודש. בשש בערב התחיל חודש ניסן, בחמש בבוקר של יום רביעי כבר נכנס חודש אייר. בארבע אחר הצהריים כבר נכנס חודש סיוון. אז זה אלף שנים בעיניך, כיום אתמול. נגיע לדברים האלה. תכף נגיע. עכשיו אנחנו קצת... אתה שם לב שאני לא מפריע. כן, אני... דרך אגב, עד עכשיו, תדע לך, כל רבע שעה זה בי. בסוף יקבלי פרס. אז אנחנו נראה, על פי המושגים האלה, נראה שנוכל להבין הרבה הרבה דברים בתורה, בנביאים, בכתובים, בחז"ל. אבל אנחנו נגיד ביסוד של הדברים. אז כל 11 שעות התחלף מזל. לפי זה נעשה חשבון מתי יגיע חודש תשרי בגן עדן. פשוט, אם אמרנו כל 11 שעות זה מתחלף חודש. 56 דקות.
לא, כל 11 שעות חודש. 56 שעות. יש לך 6 חודשים. אז זה 6 כפול 11. 66. 66. זה מי שיודע את זה, זה תשובה על כיתה ד' שהפריע למורים לחשבון. 66 שעות. אז בוא נראה מתי יוצא 66 שעות. אנחנו נתקן את זה בזמן קצר, מה שאמרנו זה בערך 11 שעות. אז בואו נעשה חשבון. יש לנו 48 שעות עד כניסת יום שישי. הרי המאורות נתלו ביום רביעי בשש אחר הצהריים. בואו נתקדם 48 שעות, כניסת יום שישי. עד שש בבוקר יש לנו עוד 12 שעות. אתם זה שמים לב חשבון? פשוט. אתה צריך לעשות תשובה, אתה הפרעת למורה בכיתה ד' חשבון. 24 שעות זה יממה? הפרעתי למנהל ללמוד. כל שכן שאתה חייב לדעת את החשבון הזה. מיום רביעי בשש בערב, ערב יום רביעי, שש בערב, עד ערב יום חמישי, 24 שעות. ניקח עוד 24 שעות, שש בערב, כניסת יום שישי. אז אנחנו כבר ב-48 שעות. בוא נעשה חשבון עד יום שישי בשש בבוקר, עוד 12 שעות, כמה זה? 60 שעות. עוד 6 שעות, 12 בצהריים. 12 בצהריים. אז קצת צריכים להפחית מ-11 שעות. למה? כי כתוב, חז"ל אומרים, יום שישי, 8 בבוקר, היה מולד חודש תשרי. זאת אומרת, זה קצת פחות מ-66 שעות, זה הסטייה מה שאמרנו. זאת אומרת, יום שישי בבוקר היה המולד של חודש תשרי. כשאדם הראשון נברא, ב-12 בצהריים ניתנה בו נשמה, הגמרא אומרת, ניתנה בו נשמה. לאדם הראשון הוא הצטווה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו במצוות, מיד הוא ציווה אותו במצוות. מה הייתה המצווה הראשונה שהוא ציווה אותו, אתם יודעים מה? שמות להכל, לא? מה? לתת שמות להכל, לא? זה השנייה. קידוש הלבנה, לא קידוש הלבנה, כן, קידוש החודש, לקדש את החודש, זה לא בדיוק קידוש הלבנה, זה קשור, קידוש החודש מה שהיו הבית דין עושים, הוא קידש את החודש, יש אומרים שקידוש החודש לפי זה היה או ב-8 בבוקר ביום שישי או ב-2 בצהריים ביום שישי. על כל פנים המצווה הראשונה שאדם הראשון עשה זה קידש את חודש תשרי. עכשיו, כל המהלך הזה שאמרנו, אין מחלוקת בזה. רבי אליעזר ורבי יהושע לא חולקים בדבר הזה. גם רבי אליעזר וגם רבי יהושע מסכימים שזה בדיוק המהלך של הבריאה. זה, בוא נלך לפי הדעה שמולד הלבנה של תשרי היה ב-2 בצהריים. זה מחלוקת בחז"ל ובראשונים. ב-2 בצהריים היה המולד של חודש תשרי. זאת אומרת שזה יוצא 68 שעות. אז זה 11 שעות ועוד כמה דקות. זה הפער. אז יוצא ביום רביעי, בתליית המאורות, השמש נתלתה, שברקע שלה זה מזל תלה, זה חודש ליסן. יום שישי בצהריים בגן עדן, היה כבר חודש תשרי. ב-2 בצהריים כבר, הוא כבר עשה קידוש החודש. הוא קידש את החודש, אדם הראשון. ואז כבר היה חודש תשרי. וזה מוסכם על כולם. זה הכוונה, אין מחלוקת במציאות בין רבי אליעזר ורבי יהושע. אז אם כך, עכשיו לפי זה, בואו נתחיל נבין. הגמרא אומרת שיש ביניהם מחלוקת מתי נברא העולם. אז מה המחלוקת בעצם ביניהם, לפי הדברים האלה? על איזה זמן צריך לקרוא בריאת העולם? האם על זמן תליית המאורות, שזה יהיה ניסן לפי רבי יהושע, או על הזמן שהאדם הראשון קידש את החודש של חודש תשרי, ואומר רבי אליעזר, אני אומר שבריאת העולם היה בחודש תשרי, מה הכוונה בחודש תשרי? אני קורא למושג בריאת העולם על שם השעה 2 ביום שישי בצהריים. זה מה שהם חולקים רבי אליעזר ורבי יהושע. ששם נברא האדם. באותו יום, לא ב-2 בצהריים, כי נשמה ניתנה לו כבר ב-12 בצהריים. לא זוכר, בין 11 ל-12. שבת הם לא עשו בגן עדן. מה? שבת הם לא עשו בגן עדן. אתה נוהג להגיד את השירים האשכנזיים של זה? של שבת? לא. אז בגלל זה אתה שואל את השאלה. מי שאומר את השירים האשכנזיים, אני אומר את זה קצת בבדיחותה, אבל בתוך השירים האשכנזיים של שבת, בסדר של השירים, יש השיר, זה שיר נדמה לי המזמור הרביעי של שבת, ויש שם משפט, זה לא פסוק, זה מזמור שאדם כתב. כתוב שם, ואת חילית פני קונך ולא נטמן יום אחד למוצאיו.
מה זה המילים האלה? את השבת בראשית, ביקשת מקונך, זה מהקדוש ברוך הוא, שלא יגרש את אדם הראשון, ולא יגנוז את האור של גן עדן, עוד יום אחד, למרות שאדם הראשון חטא. אומרת הגמרא בירושלמי, הקדוש ברוך הוא קיבל את בקשתה. אז צריך להשאיר את שירי שבת אשכנזי, ושם הסודות. סליחה? השבת הראשונה, אדם הראשון היה בגן עדן. כן, כן. וזה כתוב בגמרא, במסכת ברכות בירושלמי. כתוב שהשבת ביקשה, השבת באה לקדוש ברוך הוא, אמרה, עכשיו בראת אותי, עכשיו כבר יהיה גירושים וכבר יהיה עונשים, בוא תחכה עד מוצאי שבת. אז השבת הראשונה, אדם הראשון עשה בגן עדן. כך אומרת הגמרא. יש מצב גם שהזמן בין העולמות הוא גם יוצר... רגע, אנחנו התחלנו. יש בזה עוד להרחיב. בעזרת השם אנחנו, בעיקר אנחנו רוצים, אני אומר את זה רגע במאמר מוסגר. לפני 116 שנה, ב-1905, למניינם, המדע קרא לשנה הזאת שנת הניסים. ככה המדע קורא לזה, לשנה הזאת. אתם יודעים למה הוא קרא לזה שנת הניסים? כי אז איינשטיין בעצם פרסם בעולם את תורת היחסות. והוא גילה שיש מימדים של זמן. בשנה הזאת הוא גילה שיש מימדים של זמן. אנחנו בעזרת השם קצת נדבר על הנקודה. רגע, אל תשאלו. אני אומר את זה במאמר מוסגר, אנחנו בעזרת השם קצת נדבר בזה, בנקודה הזאת. אז איינשטיין גילה שיש מושג של מימד של זמן. העולם כל כך התפעל מהחידוש שלו, עד כדי כך שקרה לשנה של גילוי התורת היחסות, שנת הניסים. החידוש של איינשטיין, זה אם אנחנו ניקח ים, זה לא טיפה אחת בים, כן, במשל, לעומת כל הידיעות והחוכמה והעמקות שיש בחזל ובתורה במושג הזמן. איינשטיין ידע איזה טיפה אחת מהים נזרקה עליו, היה כאן רוח, זרקה עליו איזה טיפה אחת, וכל העולם מתפעל עד היום, כל העולם משתאה מהחידוש הזה. על פי חזל, זה אפילו לא טיפה אחת מן הים, בידיעות חזל, בכל המושג של הזמן. אז בעזרת השם ניגע בזה, בוא נתקדם קצת. ניתן זמן זה. זה נושא שהרבה אפשר לעסוק בזה. אז למעשה, רבי אליעזר ורבי יהושע חולקים לפי זה, כמו שכתבים כבר התוספות במסכת ראש השנה, וכל המפרשים מביאים, לא חולקים במציאות. כל המהלך שעכשיו תיארנו, גם רבי אליעזר וגם רבי יהושע מסכימים. השמש נתלתה במזל תלה, זה חודש ניסן. אדם נברא במזל תשרי. אז אתם חולקים למעשה על מה ראוי לקרוא את המושג בריאת העולם. האם על שם תליית המאורות או על שם בריאת האדם? זה בפשטות הפירוש של המחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. אבל פה מתעוררת שאלה. בגמרא זה 2.5 דפים, המחלוקת ביניהם, כשרבי יהושע מביא ראיה לדבריו, ורבי אליעזר מביא ראיה לדבריו, והם נלחמים מאוד. לכאורה, על מה ולמה, דנים בכזאת אריכות רבי אליעזר ורבי יהושע, בשעה שאנחנו בעצם יכולים מה הבעיה שרבי אליעזר ורבי יהושע, שיודעים את כל מה שאמרנו עכשיו, ידעו את כל זה, היו יכולים להגיד, במקום להתווכח ביניהם, ולהתמודד ביניהם, היו יכולים להגיד ככה, המאורות נתלו בחודש ליסן, כזה במזל תלה. האדם נברא בחודש תשרי. עכשיו כל אחד יחליט את מה הוא מחשיב, נותן לזה חשיבות. למה צריך לחלוק שתי דפים, יותר משתי דפים, בגמרא, כבעצם על דבר שאפשר להגיד את זה בשורה אחת? מה הבעיה להגיד את זה? רבי יהושע ורבי אליעזר אומרים, המאורות נתלו במזל תלה, ביום רביעי, בשקיעת החמה, והאדם נברא בחודש תשרי, ועכשיו שכל אחד יקרא לה, שיחשיב את מה שהוא רוצה. מה הבעיה? לכן חייבים לדעת שוודאי שיש להם מהות פנימית עמוקה מאוד במחלוקת שלהם. וזה לא שהם לא חולקים על המהלך שאמרנו, הם חולקים על עניין אחר לגמרי. הרבה יותר עמוק ופנימי. כדי קצת להבין את העומק של דברי רבי אליעזר ורבי יהושע, ואנחנו יודעים שדברי חז"ל, בברית התנאים, ובברית רבי אליעזר ורבי יהושע, בוודאי אלו ואלו דברי אלוקים חיים. רק אנחנו צריכים להבין בעצם על מה הם חולקים, רבי אליעזר ורבי יהושע. כדי להבין את עומק מחלוקתם, אנחנו צריכים להתבונן במושג שנקרא בריאת העולם.
מה זה בעצם בריאת העולם? טוב, יש לנו הבנה פשוטה, בשעה שהעולם נברא. מה זאת אומרת? לא היה עולם. הנה, הקדוש ברוך הוא ברא העולם. זה נכון. אבל יש גם פירוש קצת להתבונן בזה יותר בעומק. המילה עולם, מה המשמעות שלה? מה השורש שלה? העלמה. זאת אומרת, בעצם רבי אליעזר ורבי יהושע דנים פה על בריאת העלמה. יש פה איזה חידוש בבריאה שנוצרה, נבראה, העלמה, ורבי אליעזר ורבי יהושע חולקים בעצם על מה ראוי לקרוא את המושג בריאת העלמה. אנחנו צריכים להבין בעצם, עכשיו קצת להיכנס, להבין מה עומק המחלוקת שנקרא בריאת העלמה. למעשה, עכשיו ניגש קצת אחורנית, מיום רביעי. אמרנו, הפסוק ביום רביעי אומר, ויאמר אלוהים יהי מאורות ברכי השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, לאותות ולמועדים, לימים ולשנים. יש כבר על הפסוק הזה קושייה. זאת אומרת, שמה המאורות, שזה השמש והירח והכוכבים, מגדירים, דבר ראשון, מה הם מגדירים? לפי הפסוק, יום ולילה, להבדיל בין יום ולילה, נכון? זה מובדל. אז זאת אומרת שאם אנחנו לפי התורה, מתי אנחנו יכולים לדבר על יום ולילה? מיום רביעי ואילך. אז זאת אומרת, מה היה ביום ראשון, שני ושלישי? היה יום ולילה? היה יולי. בסדר, תביא ראיה לדבריך. לא יכול להביא ראיה. בסדר, אז אתה לא יכול, בסדר, זהו. מספיק. זה לא זה. אז בוא נסתכל רגע, נחזור ליום ראשון של בריאת העולם. והארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום, וכולי, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוהים את האור כי טוב, ויקרא לאור יום, ולחושך קרא, ויהי ערב ויהי בוקר. יום ראשון. יום אחד. יום אחד. יש ערב ובוקר? כן, יש חושך. רגע, יש חושך ויש חושך ואור? יש חושך ואור. אז יש יום ולילה. אז אמרת שאין. התורה סותרת את דבריך. פסוק מפורש. ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. תגיד, איך היה ערב ובוקר? אם התורה בעצמה אומרת לנו, אם אורות ברכי השמיים להבדיל בין היום ולילה, איך היה יום ולילה, אור וחושך, לפני זה? איזה אור וחושך היה? מה אתה אומר? הקדוש ברוך היה את היולי, והקדוש ברוך הוא הסתיר את האור. ולזה קרה יום ולזה קרה לילה. אז נתבונן קצת בדבר הזה. אור שונה. מה? אור שונה פשוט. היה רק ערב, לא לילה. מה? אור שיש את הערב. לא, אילו זה רק היה הפסוק הזה, אולי היינו יכולים להגיד את זה. אבל לפני זה כתוב, ויקרא לחושך לילה. הפסוק אומר, ויקרא לחושך לילה, ולאור קרא יום, ולחושך קרא לילה. אז אתה רואה שיש אור וחושך, יש יום ולילה, לפי הגדרת התורה. אנחנו לא יוצאים ממילות התורה. רגע, רגע, אתה יודע שבנושא הזה אפשר עד אין סוף לדבר. למעשה, מהתורה, מפסוקי התורה, אנחנו לומדים שיש מושג של זמן. ויש מושג של חושך ואור, ושל יום ולילה, לפני תליית המאורות. ואם נשאל מאיפה אנחנו יודעים, התורה אומרת לנו את זה בפסוקים מפורשים. אין לנו מקור אחר. התורה אומרת. אז צריך להבין איך זה יכול להיות. איך יכול להיות יום ולילה, אור וחושך, לפני שנתלו המאורות. התשובה היא שאנחנו מכאן לומדים, שאמרנו קודם, שיש את המציאות שבה אנחנו נמצאים עכשיו, שזה אחרי החטא. וראינו כבר, לפי חז"ל, שהכל השתנה. כל סדר הזמנים, קצב הזמנים, מימד הזמנים השתנה. אבל אנחנו כן מדברים באותם מושגים, אנחנו מדברים באותם מושגים של לפני החטא ואחרי החטא, רק בקצב אחר. ודאי שיש לזה משמעות מאוד גדולה לדבר הזה. אבל אנחנו רואים חודש, יום, לילה, אחרי תליית המאורות, אנחנו רואים כבר שיש את זה בבריאה, ונשים לב, יש שתי בחינות בזמן. לפני החטא, לפני החטא ואחרי החטא. ואנחנו עכשיו אחרי החטא. אנחנו בעצם תחת הזמן של אחרי החטא. ויש את הזמן של לפני החטא. מהתורה עצמה אנחנו לומדים שיש גם דבר, יש מימד של זמן לפני בריאת המאורות. לפני שהקדוש ברוך הוא תעלה את המאורות ברקיע השמיים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? התורה אומרת שיש את זה. אז אנחנו לא מכירים את המציאות הזאת. אנחנו לא יכולים גם להגיד שום דבר על המציאות הזאת, כי אם במציאות השנייה, נקרא לזה, זה המציאות הראשונה בבריאת העולם,
בבריאת העולם אני אומר מיום ראשון של בריאת העולם, אני לא אמרתי שלפני זה אין זמן, יש זמן גם לפני זה, אבל מיום ראשון של בריאת העולם יש כבר זמן שנקרא האור הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, והיום אלוהים היא אור והיא אור. האור הזה כבר מגדיר זמן. מאיפה יודעים? מהתורה אנחנו יודעים את זה. ודאי שאנחנו לא יכולים להבין את היום והלילה שכתוב בתורה בשלושה ימים הראשונים. מהיום הרביעי ואילך אנחנו יכולים להבדיל, כי עכשיו גם כן יש את זה. בקצב שונה, לא משנה, אבל אנחנו יכולים להבין, השמש, הגדרנו את זה. הגדרה והבנת היום והלילה וקצב הזמן ומהות הזמן ביום ראשון, שני ושלישי, אנחנו לא יכולים להבין את זה. אנחנו יכולים קצת להתייחס לזה, לא כרגע, אנחנו יכולים להתייחס לזה קצת, אבל אנחנו מבינים שזה מימד זמן שונה לגמרי ממה שאנחנו מכירים ורגילים לדעת, אלא שהתורה גילתה לנו. כן, גם באור הגנוז, זה נקרא, האור הראשון זה נקרא האור הגנוז, וגם באור הגנוז שהיה ביום ראשון, שני ושלישי, יש יום ולילה, יש אור ויש חושך. אבל אם ישאלו אותנו מה זה האור והחושך, מה זה היום והלילה בשלושה ימים הראשונים, אנחנו לא יודעים. בהמשך נגיד כמה דברים על הדבר הזה, כי כן קצת כתוב בספרים, אבל בוודאי שזה מאוד רחוק מהשגתנו ומהבנתנו הימים האלה. אז יש למעשה עכשיו שלושה מושגים או שלוש דרגות של זמן. יש לנו את דרגת הזמן של השלושה ימים הראשונים של בריאת העולם, שאז היא עיר האור הגנוז. יש לנו עוד שלושה ימים של זמן, שזה המאורות, אבל בגן עדן, עד מוצאי שבת. אז יש לנו רביעי, חמישי, שישי, שבת מעל הזמן, אז חמישי, שישי, רביעי, חמישי, שישי. זה האור, זה המימד הזמן. יש מאורות, אבל זה במדרגת גן עדן. ויש ממוצאי שבת ואילך, זה מה שאנחנו עכשיו, זה שלוש דרגות במושג הזמן. יש בזה. אם אנחנו נסתכל עכשיו, האם קרה משהו במימד הזמן, בזמן תליית המאורות? בוא נשאל את השאלה הזאת. למעשה אמרנו שיש פה שלוש דרגות של זמן. מה השתנה בזמן, במימד הזמן, בשעה שהקדוש ברוך הוא תלה ביום רביעי, בשש בערב, בכניסת יום רביעי, את המאורות? מה קרה בעצם? דלק האור של היולי. תקרא לזה האור הגנוז. זה לא שאי אפשר לקרוא לזה ככה. לא, בסדר, יותר לקרוא לזה האור הגנוז. וגם זה משתמשים במושג הזה, לכן זה מוכר יותר. אני לא אמרתי שזה לא נכון לקרוא ככה, אבל נקרא לזה האור הגנוז. השם של הגויים לקרוא לזה היום. לא. תשאיר את השאלה, זה לא משנה כרגע. הסתיר את האור הגנוז. מה? הסתיר את האור הגנוז, זה לא שהוא הסתיר, הוא הסתיר את האור השני. נסתר האור הגנוז. ועכשיו מה מתחיל להעיר בבריאה? המאורות. רגע, שנייה. המאורות מתחילות, נכון? המאורות מסורות. יש הבדל בגילוי האור האלוקי בבריאה בין יום ראשון, שני, שלישי ליום רביעי? ומה? איך חז"ל קוראים לזה? האור הגנוז. למה זה נקרא האור הגנוז? שהקדוש ברוך הוא גנז אותו. הסתיר אותו. זאת אומרת שביום רביעי בשש בערב, שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, מה בעצם קרה בבריאת העולם? מה ירד לבריאת העולם? העלמה והסתרה. ומה נעלם ונסתר? האור הגנוז של השלושה ימים הראשונים. בשביל לראות האור הגנוז זה צריך לעבור... לא, רגע, שיש. רגע, חכה, נגיע לזה, לאט. נגיע לזה, אבל... אתה רואה, אתה שם לב איזה סדר יש בבריאה. אז ביום רביעי, בשעה שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, בעצם... נוצרה, התחדשה בבריאה העלמה, נכון? בשעה זה העלמה הראשונה שאנחנו רואים בבריאת העולם. לאחר מכן, מתי התחדשה עוד העלמה והסתרה? כשאדם חטא. כשאדם הראשון חטא. ואז ירד מהמצב השני למצב השלישי של הזמן. זאת אומרת, הגירוש מגן עדן ושינוי הזמן של גן עדן, זה מה זה בעצם, מה משמעותו? עוד הסתרה ועוד העלמה. זאת אומרת שבכללות, יש עוד בחינות, אבל בכללות מה אנחנו רואים? שתי הסתרות ושתי העלמות בבריאה. אחת בזמן תליית המאורות, אחת בגלל החטא של אדם הראשון. אם כך, שרבי אליעזר ורבי יהושע שואלים על מה ראוי לקרוא בריאת העולם, למעשה, מה הוויכוח ביניהם? על מה ראוי לקרוא בריאת העלמה?
האם על העלמה הראשונה שרבי יהושע אומר שבבריאה, שבשבת תליית המאורות, זה נקרא בריאת העולם, כי ירדה העלמה לעולם. רבי אליעזר אומר, אני לא חולק עליך, נכון, ירדה העלמה לעולם, אבל מה ראוי לקרוא בעיקר בריאת העולם? על העלמה והסתרה שגרם אדם הראשון בחטא שלו. זה בעצם המחלוקת בין רבי אליעזר ובין רבי יהושע. אז כל הוויכוח זה בין רגע. עכשיו זה. עד עכשיו זה היה הקדמה. אני רוצה להמשיך לתת לך בי. יש פרס בסוף. הוא אומר את הלין. הכי בסדר היה פה. לא. לא, אני גם בגמילה עכשיו. אז מעשה, אז זאת אומרת שבעצם המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע, אנחנו עכשיו הסתכלנו עוד רובד עמוק, זה יש שתי העלמות בבריאה. העלמה הראשונה זה העלמת האור הגנוז, העלמה השנייה שנגזר על האדם הראשון ועל כל הנשמות ועל כל הבריאה בעקבות החטא. אנחנו רואים שינויים בסדר ההנהגה בין המציאות של גן עדן לבין המציאות של העולם הזה והגירוש מגן עדן. זאת אומרת, רבי יהושע אומר, אני קורא לבריאת העולם, אני שם את הדגש של בריאת העלמה על תליית המאורות, גניזת האור, האור הגנוז. ואילו רבי אליעזר אומר, ולמה אני קורא עיקר בריאת העולם, עיקר העלמה שאני מתייחס אליה ואני קורא לבריאת העולם, על העלמה והסתרה שנוצרה בגלל חטא אדם הראשון, וזה הגירוש מגן עדן. זה למעשה המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע. עכשיו נשאל שאלה, בסדר, אז על זה אתם חולקים. למה רבי יהושע אתה שם דגש דווקא לקרוא בריאת העולם לגניזת האור, ולמה רבי אליעזר קורא לעיקר בריאת העולם דווקא לחטא? מה הסיבה? בעצם, שוב פעם, אנחנו חוזרים בעצם רק בהסתכלות יותר עמוקה, למה אתם חולקים ביניכם? אז עכשיו, קודם אמרנו, תגדירו את המצב שהיה בשמש והכוכבים וכן הלאה. עכשיו אנחנו אומרים דבר אחר, תגידו ביחד, רבי יהושע ורבי אליעזר אומר, יש העלמה אחת בשעת גניזת האור ותליית המאורות, ויש עוד העלמה בזמן חטא אדם הראשון. אז מה המחלוקת ביניכם? למה חלקתם? למה לא אמרתם את זה ביחד? הסכמתם שזה הסדר של הבריאה. אז פה זה בעצם הנקודה העמוקה של כל הסוגיה הזאת. אמרנו שיש פה שתי העלמות. שתי העלמות. עכשיו קצת נתבונן בעצם מה זה שתי העלמות האלה. מה בעצם המושג הזה של העלמות, כדי להוריד את זה ולהבין את זה קצת יותר בעומק ובפנימיות, מה זה העלמות האלה? אמרנו שיש שלוש דרגות, שלוש מושגי זמן, שלוש דרגות בבריאה. האור הגנוז, תליית המאורות והגירוש מגן עדן, נכון? קודם הגדרנו את זה על פי מושג הזמנים. עכשיו אנחנו מסתכלים על זה קצת אחרת, בזווית אחרת על הנקודה הזאת. מה המשמעות שאנחנו יכולים להבין שהיה זמן שהיה אור הגנוז, לאחר מכן שהסתלק האור? ושימו לב, האם בהסתלקות האור, בתליית המאורות, יש אפשרות לחטוא או לא? מה אתם אומרים? מה? למה? איפה אתה יודע? ראיה תביא לדבריך. מה? כל פעם השאלה הרב. לא, לא, אני מדבר אחרי תליית המאורות. האם אפשר לחטוא או אפשר לחטוא? מה? האם בזמן תליית המאורות והאור הראשון נגנז, האם יש אפשרות לחטוא או לא? עכשיו יש אפשרות לחטוא, אז כולנו יודעים את זה. מעידים על זה שאפשר לחטוא. אבל האם, מה? לא, רק מרגע שאדם נברא יש את האפשרות לחטוא. איזה הנהגה הייתה בעולם שהוא נברא? השנייה, נקרא לזה הנהגה הראשונה, שנייה שלישית. הראשונה זה אור הגנוז, השנייה תליית המאורות, השלישית הגירוש. אני שואל במדרגה השנייה, יש אפשרות לחטוא או לא? אדם הראשון חטא, זה הראיה שאפשר לחטוא. מה? בראשונה אין לא. אז עכשיו כך, אז עכשיו נעשה סדר מדויק פה. באור הגנוז אומרים חז"ל והמקובלים, אי אפשר לחטוא. למה אי אפשר לחטוא? כי האור הגנוז מראה לך כל שנייה ושנייה את מלכות השם. האדם רואה את המלכות, את הרצון, את האור האלוקי בכל רגע ורגע, בראייה כזאת שאי אפשר לחטוא באור הגנוז. רגע, שנייה. אי אפשר לחטוא באור הגנוז.
לאחר מכן, שנתלו המאורות, מה קרה? ירדה העלמה והסתרה. אז קודם כל, הראיה המפורשת שאפשר לחטוא בזה, שאדם הראשון חטא בזה. אבל מה ההבדל, וזה עומק עומק הסוגיה שלנו, מה ההבדל בין מצב 2 למצב 3? בין העלמה שהייתה, שהקדוש ברוך הוא גנז את האור, והאדם הראשון נברא והיה בגן עדן, וראה את המלכות של השם בבהירות ובמדרגה מאוד גבוהה, לבין עכשיו העלמה והסתרה שהתחדשה בבריאה אחרי הגירוש, אחרי החטא והגירוש. מה בעצם ההבדל בין המצב 2 למצב 3? כשאנחנו רואים, רגע, אנחנו רואים מפורש, רואים מפורש שגם במצב 2 אפשר לחטוא, והראיה שאדם הראשון חטא. אבל מה ההבדל בין מצב 2 למצב 3? כי חייב להיות הבדל, כי ירדה הסתרה והעלמה לעולם. אז למעשה פה זה, זה יסוד מאוד מאוד עמוק, שהרבה מחכמי ישראל דנים בשאלה הזאת. אנחנו רואים מפורש אדם הראשון היה יכול לחטוא, כי הראיה שהוא חטא. אבל מה ההבדל בינו, בין מדרגתו לפני החטא ואחרי החטא? יש שתי מדרגות של עבודה ובירור של האדם בעולם. אחד זה לברר את האמת ואת השקר. זאת אומרת, האדם אומר, אני רוצה את האמת, אני רק לא יודע מה האמת. אז הוא לומד, לומד את הסוגיה, את העניין, את ההלכה, את ההשקפה הנכונה. זה, אין לו שום התנגדות לאמת, הוא רוצה את האמת. אדם נמצא במצב שהוא רוצה את האמת, רק הוא אומר, אני לא יודע מה האמת, אז הוא מברר. זה נקרא בירור בין האמת לבין השקר, או בין האמת לטעות. זה דבר אחד. יש עוד בחינה ביצר הרע, בעבודה שלנו, כלפי הקדוש ברוך הוא. מה זה הבחינה השנייה? שאדם יודע את האמת, והוא מתנהג הפך מן האמת. למה? מרד. זה הדמים האחורים שבלב, שבעצם, שהקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אכלת מעץ הדעת, מה הוא אמר לו? אכלתי ואוכל עוד. הוא לא יכול להפסיק לאכול. למה? כי נולד בעצם בתוך הלב התנגדות למלכות השם. זה נקרא בירור לא בין האמת לשקר, כי גם במצב הזה, גם שאדם יודע את האמת, הוא לא התנהג על פי האמת הזאת. לדוגמה, אדם עכשיו מוסר שיחה על שני יסודות. ברוך השם הוא כבר 8 חודשים חוזר בתשובה והוא מאוד מוכשר, אז הוא למד למהר את היסודות, אז הוא למד שתי דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אחד, שאסור לכעוס, דבר שני, שצריך לשמור את העיניים. הוא יודע לדבר מאוד יפה, הוא חכם, הוא יודע לערוך דברים יפה, פשט, רמז, רס, סוד, ב8 חודשים אפשר לעבור. חודשיים פשט, חודשיים רמז, והגענו ל8 חודשים. הוא מוסר שיחה, 500 אנשים מתפעלים מהשיחה הזאת. מה יכול לקרות? מציאותי, רבע שעה אחרי השיחה, ונניח שהוא הגיע הביתה בחצי שעה שאחרי השיחה, אשתו לא ידעה ש500 איש אמרו לו כבוד הרב. היא הייתה עסוקה עם הילדים, היא לא ידעה את זה. ואז היא לא ידעה שהוא כבוד הרב, והיא לא התייחסה בדיוק לפי הגדרים המדויקים שהייתה צריכה כלפיו, היא טעתה. והיא לא דיברה אליו יפה. מה הוא יכול לעשות באותו רגע? מה? אני אומר שזה סוד הכלים החד פעמיים. למה הקדוש ברוך הוא עשה כלים חד פעמיים? כי הדור שלנו היה שובר את כל הכלים אחד על השני ועל הקירות. לכן הקדוש ברוך הוא ריחם על הדור שלנו, עשה שיהיה כלים חד פעמיים. שיזריקו אחד על השני, לפחות זה כלים חד פעמיים. בקושי מגיעים, מרחק 5 מטר. הם לא יכולים לעוף חזק. אבל רגע, אבל עכשיו דיברת על גודל המעלה וגודל החשיבות של שאסור לכעוס. ועיקר התשובה, ישמע בזנו אדום ואשתו. למה לא קיימת את זה עכשיו? הוא לא יודע את האמת? הנה, 500 איש מעידים, אנחנו באורות רוחניים אלוקיים מהשיחה שלו. אז הוא יודע את האמת. הוא יודע את האמת. למה לא התנהגת כך? כי יש, זה נקרא, זה מה שרבנו קורא לזה, הדמים האחורים שבלב, זה מרד. זאת אומרת, אפילו שאדם יודע את האמת, הוא לא יתנהג על פי האמת הזאת. עכשיו נשים לב, זה בעצם שתי עבודות שונות לגמרי במהות שלהם. לפי העבודה, המדרגה הראשונה, זה בעצם בירור שכלי, כשאין לאדם התנגדות. אין לאדם התנגדות לאמת, הוא רק צריך לברר מהי האמת. ואילו המדרגה השנייה, זה הדמים האחורים והמרד שבלב, זה בעצם בירור בין הטוב ובין הרע בתוך הלב. אנחנו מבינים שזה שתי מסלולי עבודה שונים לגמרי במהותם.
שאדם, כשאדם צריך לתקן את הדמים האחורים שבלב שלו, זה ודאי עבודה שונה לגמרי מאשר לברר מה האמת והשקר. זה מובן, זה מובן. העצות לזכך את הדמים זה עצות אחרות לגמרי. למשל, לדעת אמת בסוגיה מסוימת יכול להיות שמספיק שעה, שעתיים, שלוש, תלוי לפי עומק העניין. אדם ידע, זהו, ידע, הוא בירר את האמת. יכול להיות שאת האמת הזאת הוא צריך 70 שנה עכשיו לעבוד עליה, לעקור את זה מהלב שלו. כמה עליות וכמה ירידות וכל התלאות של העולם הזה, זה בירור הטוב מהרע שבלב. זה שתי עולמות אחרים לגמרי, שתי המדרגות האלה, שתי הבחינות האלה. למעשה, בשעה שהקדוש ברוך הוא גנז את האור הראשון שבריאת העולם, איזה העלמה התחדשה בבריאה? לא מבוררת לגמרי האמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. יש אפשרות לטעות מה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה התחדש למעשה, אז זה העלמה שהתחדשה בשעה שהקדוש ברוך הוא גנז את האור הראשון, את האור הגנוז. והאדם הראשון ודאי שכל מעשיו היו לשם שמיים בלי שום ספק. לא היה לו שום דבר, שום נטייה למרוד בקדוש ברוך הוא, למרוד במלכות השם. ובוודאי שאדם וחווה כל מעשיהם היו לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתה בלי ספק בדבר הזה. זה אין, אף אחד לא חושב ולא סובר אחרת. אם כך, מה אנחנו בהכרח אומרים? שהאדם וחווה קיבלו את עצת הנחש, מה בהכרח קרה פה? הוא התאה אותם. הוא לא גרם להם מרד בלב לפני החטא. זה, המרד זה אחרי החטא, אבל לפני החטא, מה שגרם להם לאכול מעץ הדעת טוב ורע, בהכרח מה חייב להיות? מה? הם טעו בבירור, הוא טען להם טענות כל כך קשות לבירור עד שהם קיבלו את הטענה שלו. ומה הוא טען להם בעצם? בכללות, זו סוגיה שלמה, מה, כל המהלך שלו. אבל בפשוט, מה הוא טען להם? שיגע בארץ ימות, הוא נגע בו לא מת, לא? אז אדם וחווה בגן עדן, שאומר רבנו אריה הקדוש, שהם היו השיגו יותר ממשה רבנו בהר סיני, אז בזה הם טעו, בנגיעה, כן לגעת, לא לגעת, זה הטעות שלהם. מה רצון השם? מה? מה רצון השם? מה רצון השם? מה הנחש טען לפניהם? תדעו לכם, יש מעלה גדולה מאוד מלאכול מעץ הדעת טוב ורע, ולעשות איחוד עם הקדוש ברוך הוא. זה צריך להבין, זה סוגיה שלמה. זה סוגיה שלמה הדבר הזה, להבין את זה. אבל זה הייתה, בכללות, זה הייתה הטענה של הנחש כלפי אדם וחווה. כי נחמד העץ להשכיל ותאווה הוא לעיניים, הוא אמר, הנחש, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. צריך לדעת, זה לא פשוט. זה לא היה נברא פשוט, הנחש ומי שהיה מעובר בו. היה מעובר בו כוחות רוחניים גדולים. מעובר בנחש? כן, כן. כן, לא נדבר כרגע, אבל כן. התשובה היא כן. הנחש בעצם נכנס שיחה מאוד מאוד תורנית על פי הקבלה עם חווה, והיא הבהירה את כל המסר הזה לאדם. הנחש אמר לחווה, מה עבודתכם בגן עדן? באיזה עבודה יש לכם? היא אמרה לו, הקדוש ברוך הוא בעצם הטיל עלינו לקשר את כל הבריאה עם השורשה הרוחני העליון. הסוד של לקרוא שמות לחיות, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון לקרוא לחיות בשמות. בסדר, מה, אז הוא ראה זאב, קרא לו זאב. מה העניין הגדול? שזה נקרא, הוא עשה תיקונים עצומים ונוראים בקריאת השמות. אלא האדם הראשון לא קרא באופן מקרי לחיות. אלא שמות החיות זה לפי שורשם בספירות העליונות. הוא חיבר את הבריאה, חיבר את הבריאה עם שורשה העליון בספירות הרוחניות של עולם האצילות. זה העבודה של האדם הראשון. מה הנחש אמר להם? הרי אתם תכלית הבריאה, אתם נזר הבריאה, אדם וחווה, אתם נזר הבריאה. והקדוש ברוך הוא הטיל עליכם להסתכל בכל מקום בבריאה, לראות מה השורש הרוחני שלו ולחבר אותו ולקשר אותו. ואני אומר לכם, אתם יודעים איפה הכי קשה והכי הכי גבוה לעשות את זה? איפה? בעץ הדעת טוב ורע. בעץ הדעת טוב ורע, אם תצליחו לעלות את העץ הדעת טוב ורע לשורשו העליון, אין שיעור לגודל המעלה שלכם והעבודה שתעשו שם. והם הסתכלו וראו שהוא צודק, נכון? הוא צודק, זה באמת העבודה הכי גבוהה. לעלות גם את הרע ולהחליט גם לבטל את החלק הרע שיש בעץ ולברר את הטוב ולקשר את העץ הדעת עצמו עם תכלית הבריאה.
על זה היה ויכוח בין אדם, בין הנחש, לא ויכוח, שיחה בעץ חיים, שאר הכוונות, שאר הייחודים, בין הנחש לחווה. ואדם וחווה קיבלו בעצם את הטענה של הנחש. לכן נכנסו פה לבירור מאוד עמוק, הכל לשם שמיים. בפשטות, בצורה פשוטה, זה היה רצון זה היה החטא. זאת אומרת, החטא היה בבחינה של העלמה הראשונה, בבירור השכלי. ברגע שאדם וחווה טעו וחטאו, הורידו את כל הבריאה למדרגה, נולד בליבם, וכל הנשמות של עם ישראל שהיו כלולים באדם וחווה, בכולם נולד מרד ודמים אחורים מתנגדים לרצון השם. ותאוות העולם הזה, וזה סוד הגירוש. זאת אומרת שבעצם, עכשיו נסכם את כל זה. יש בירור אחד שנקרא אמת ושקר, זה בירור שכלי. יש בירור אחד שנקרא טוב ורע, וזה בירור בתוך האדמים, זה בלב שלנו. זה שתי המדרגות. מה עכשיו לפי זה, על מה רבי אליעזר ורבי יהושע חולקים? מה העבודה והעלמה העיקרית? האם העבודה והעלמה העיקרית זה העבודה של הבירור של האמת מהשקר, או הבירור של הטוב, של הטוב והרע. זאת אומרת, מה רבי אליעזר סובר בעצם? שעיקר העבודה ותכלית הבריאה זה הבירור של אחרי החטא. של הטוב והרע. מה? זה שתי הבירורים, אבל זה לא נקרא אחד? מסתכלים בעומק לזה, זה לא נקרא אחד? לא, זה לא נקרא אחד. זה שתי בירורים, הם קשורים זה בזה, הם פועלים זה על זה, ודאי שכן. ולכל אדם יש בירור גם פה וגם פה, ודאי, ודאי שכן. אבל אם נסתכל, זה שתי עולמות אחרים לגמרי של עבודה. זה שונה מאוד, העבודה הראשונה זה עבודה של גן עדן. העבודה השנייה זה עבודה של עולם העשייה. רבנו כותב, היום יש שאלה גדולה בחזל. האם למלאכים יש בחירה? מה? צריכים לעשות שליחות, ציווי, לא, אולי זה בחירה. מה? כן, אין להם בחירה. אין להם בחירה. אז שימו לב. יש להם בחירה קטנה. מה? מה הבחירה הקטנה? יש להם קינה בנו, לא? יש להם איזו בחירה. אז בואו, קודם כל, גברים כאלה צריך להביא ראייה, מקור, להגיד, יש לנו סברות בעולם המלאכים, מה אנחנו מבינים? אני מבין מה הטעם של הקפה הזה, אני יודע מה הולך קורה בעולם המלאכים? אז למעשה, זה גמרות מפורשות. מה כתוב מפורש בגמרות? שמלאכים נענשו. חנוך לא קם לפני אלישע בן נבויה, בסיפור במסכת חגיגה, שהוא נכנס נכנסו ארבעה שיחסו לפרדס. מה אומרת הגמרא? למה לא קמת? המלאך מתת. מה הוא קיבל? אומרת הגמרא, 60 פולסי דנורה. יש בית דין למלאכים, יש עונש למלאכים, זה גמרות מפורשות. מה? בסדר, הוא טעה. הוא טעה בהבנה. זה נכון. מה? לא, לא, במוח. מלאך לא יכול... יש מעשה שאליהו הנביא טעה. ונענש על זה. כן, אבל עכשיו... רגע, שנייה. אז יש מעשה שהגמרא מספרת על אליהו הנביא, שטעה, הוא גילה איזה סוד שאסור היה לו לגלות, והגמרא אומרת שהוא נענש על זה. המלאך גבריאל, הגמרא במסכת יומא, דף עין זין, מספרת שהוא... הקדוש ברוך הוא שלח אותו לאיזו שליחות, הוא עבר על דואר השליחות. עכשיו, והוא נענש על זה. והגמרא אומרת, הוציאו את גבריאל מחוץ לפרגוד. אז זה גרם הרבה דברים. הגמרא שם מתארת מה שזה גרם. זה היה הרבה דברים גרם. כי לכאורה מה שגבריאל לא קיים בדיוק את שליחותו. אנחנו רואים שכל זה, המלאכים יכולים לטעות. יכולים לטעות. אבל בוא נתבונן איזה טעות הם יכולים לטעות. ודאי וודאי רק לברר מה רצון הקדוש ברוך הוא. ודאי שאין למלאכים את היצר המגושם שלנו, שזה דמים אחורים וזה מרד. זה ודאי שאין למלאכים. זה ודאי שאין. למלאכים יש בירור של בעצם האמת והשקר. הם יכולים לטעות מה רצונו המדויק של הקדוש ברוך הוא. וזה גמרות מפורשות. זה לא, אנחנו לא יכולים להגיד זה כאלה דברים מסברות. אם זה כתוב, כתוב. אבל זה לא מקום שיש לנו סברות. באמת, על פי זה נבין גם דבר מאוד עמוק שאומר רבנו בליקוטי מהר"ן.
רבנו אומר, מה היצרה של צדיקים? איך רבנו אומר בתורה עין ב', מה רבנו אומר? קדוש. מלאך קדוש. זה לא מובן. מה הכוונה שהיצרה של צדיקים זה מלאך קדוש? רבנו מתכוון, הצדיקים האמיתיים בעולם, הם זיקחו את כל הדמים שלהם. אין להם כבר נטייה למרוד או לעשות דבר נגד רצון השם. ועדיין נשאר להם עבודה של בחינת מלאך. זה עומק הדברים שמה שרבנו אומר, שהיצרה של צדיקים זה מלאך קדוש. זה כוונת הכוונה. יש לזה עוד פירוש, אבל זה גם כלול בפירוש הזה. אז זאת אומרת שהעבודה של המלאכים זה העבודה הזאת, והעבודה של בני אדם בנוסף לזה זה העבודה של הבירור בין הטוב והרע. עכשיו, אם אנחנו נתבונן בנקודה הזאת, למעשה בעולם שלנו כל אדם יש לו את שתי הבחינות האלה. אלא אם כן, הוא כבר צדיק מאוד גדול שזיקח את הדמים לגמרי. הבן ישחי כותב שרבי שמעון בר יוחאי ב-13 שנים במערה ביטל לגמרי את היצר הגשמי. אז נשאר לו רק הבחינה העליונה יותר. אבל למעשה, אם אנחנו מתבוננים בעומק הדבר, אין אדם שלא כלול משתי הבחינות האלה. בוודאי שהוא כלול משתי הבחינות האלה. אבל מה אנחנו רואים בעולמנו? שבטבע בני אדם, בתכונות הבני אדם, יש אנשים שמשעת התכונות שלהם הם הרבה יותר קרובים לעבודה של השכל, של הטוב ושל הרע. לעומת זה, יש אנשים שבדרך כלל הביטוי זה הרבה עוצמות רגשיות, וגם זה תמיד הנלווה אל העוצמות הרגשיות זה גם יצר רע חזק מאוד. העבודה שלהם בדרך כלל, ההדגש של העבודה שלהם יהיה הרבה יותר עבודה בבירור של הטוב והרע. זה לא שלכולם יש את שתיהם, רק ההבדל הוא, נגדיר את זה ככה, במינון של הדבר. זאת אומרת, יש אנשים שהנטייה שלהם, אין להם כמעט יצרה של רגש או של יצרה של העולם הזה, של תאוות העולם הזה. אבל יש להם עבודה מאוד קשה בבירור השכלי. ואילו יש אנשים שהבירור השכלי, מה שתגיד להם הם מקבלים וזהו, זה האמת, זה אין לי בעיה. לי יש בעיה אחרת, שאני רואה עוגת קצפת, אני לא יכול לעצור מלאכול 4 עוגות כאלה. זאת אומרת, זה יצרים ורגשות בתוך העולם הזה. אז גם בעולמנו למעשה, יש בחינה של החילוק בין המלאך לאדם. כמו שהאדם, המלאך זה בבחינה כזאת, ואנחנו פה, כך גם בעולמנו יש בחינה כזאת. אם אנחנו עוד יותר נעמיק בזה, איפה ההבדל בין זה לזה? או מה המושג בעולם שמחלק? הצדיק והבעל תשובה. עבודת הצדיק זה יותר עבודה של הבירור השכלי, ועבודת הבעל תשובה זה עבודה שיותר בעולם הרגשי. בדרך כלל בעולם הרגשי והיצרים וכן הלאה. זה החילוק הכללי. על פי זה, ופה נסיים בנקודה הזאת, על פי זה נבין שהמחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר, זה המחלוקת בעצם, עיקר החשיבות זה עבודת הצדיק או עבודת הבעל תשובה. זה עיקר המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע. לכן רבי אליעזר, עיקר ההדגש שלו, וזה מה שהוא מחדש, זה העבודה של הבעל תשובה. על זה הוא קורא את המושג של בריאת העולם. זה לא כתוב, אנחנו מוסיפים פה משהו להגיד שיכול להיות שרבי אליעזר סובר, לא ראיתי זה כתוב, אני אומר את זה מזה, שרבי אליעזר השיג את גודל התשובה, גודל מלאת התשובה, ואז הוא אמר, באמת, הרי האם אדם הראשון בחר לגנוז את האור בתליית המאורות? כן או לא? לא. מאיפה אתה יודע שלא? כי מי רוצה להסתלק מהאור גנוז? הוא לא נברא. הוא לא נברא עדיין. מהיום הראשון? גניזת האור, אמרנו. גניזת האור. הוא לא היה כדי לבחור את זה. אז מה זה ברור לנו? שמי עשה את זה בברור? בלי שום ספק. הקדוש ברוך הוא עשה את זה. ולא עשה הקדוש ברוך הוא עשה. כי אין עוד מלבדו. עוד לא היה אדם שיכול להתחיל לעשות בלגן בבריאה. אמרנו שיכול להיות שלפי רבי אליעזר, הוא סובר כדעת החכמים, כדעת הסברות שאומרים שחטא אדם הראשון היה באונס. זאת אומרת, זה המשך תליית המאורות זה המדרגה הראשונה שעשה אדם הראשון, אבל לפי הדעה הזאת, העיקר מה זה? שתכתב ותרד לעולם הזה ותעבוד, הקדוש ברוך הוא אומר, ותעבוד אותי מהבחינה של העולם הזה. וזה בעצם ההשגה של הבעל תשובה. עכשיו, מה הקשר בין רבי אליעזר הגדול, בין הבעל תשובה? למה הוא בעל תשובה? בעזרת השם זה קצת נראה
בלי נדר, נראה את זה בשבוע הבא, קצת יותר תראו לנושא הזה, כי אומר רבן נוער הקדוש, הוא גלגול של ראובן. רבי... אני סוחד אותך להישאר איתה מאוד קצת. אה? לא, לא, לא. כן, יאללה, זה קצת זה. לא גם ש... גם עייף, אבל גם שלא... האורות יהיו בסדר נכון, שלא יהיה פה איזה בלגן. תודה. רגע, רק שנייה, רק שנייה. אז ראובן, הגמרא אומרת, ראובן פתח בתשובה תחילה. ומכיוון שהוא הראשון שנקרא שעשה תשובה, היו שעשו לפניו תשובה ושואלים, למה הגמרא אומרת שהוא פתח בתשובה תחילה? מה זה פתח בתשובה תחילה? אתם יודעים מה זה פתח בתשובה תחילה? פתח זה סוד החוכמה, ניקוד פתח. ותועילה, הוא השיג את החוכמה בשורש גבוה מאוד, ראובן. ועל כן, הגמרא אומרת, יבוא מבני בניו ויגלה את התשובה לעם ישראל, שזה הושע בן בירי שאמר את הנבואה, שוב ישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך, ויבוא רבי אליעזר הגדול ויגלה את סודות התשובה הלאה. אז בעצם רבי אליעזר, אנחנו רואים את השורש שלו לפי זה, שיש לו שורש גבוה מאוד בענייני התשובה, מראובן. ורבנו כותב בלקוטי מוהר"ן, שרבי אליעזר נקרא בן, ורבי יהושע נקרא תלמיד. בן ותלמיד. הבן יותר גבוה מהתלמיד. ומכאן היסוד שהבעל תשובה נקרא בן, והצדיק נקרא תלמיד. זה במחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר. אבל כל זה צריך קצת להעמיק בכל המהלך הזה, בכל העניין הזה, אבל על כל פנים, יצא על פי זה שהמחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע בפנימיות שלה, זה מה התכלית ועיקר העבודה בבריאה. האם התכלית ועיקר העבודה בבריאה זה עבודת הבירור של הטוב, של האמת מהשקר, או הבירור, העבודה של הטוב מן הרע. זאת אומרת, הצדיק והבעל תשובה. מה? אתה אומר כמו רבי אליעזר, לא כולם סוברים ככה. יש מחלוקת. אלו ואלו דברי אלוקים חיים בוודאי. זה מאוד מעניין שהבעל תשובה בעצם צריך, התכלית השלמה של הבעל תשובה זה לגלות שאין בכלל רע. נכון? זאת אומרת, שגם הרע נעשה מרכבה לטוב. לכן הקדוש ברוך הוא הוריד את העולם למציאות הזאת. מסכימים עם זה? אז יש... רגע, שנייה. אנחנו נדבר על זה, רגע, שנייה. יש מחלוקת בגמרא, במסכת בבא מציע, בדין של תנורו של אחנאי. זה תנור שנראה כמו נחש. לכן אחנאי זה נחש, אז זה נראה כמו נחש. מי שם חלה? כל היום איזה ויכוח היה שם? העולמות עמדו על המחלוקת הזאת. מה רבי אליעזר אמר במחלוקת הזאת? טהור. מי אמר טמא? רבי יהושע. מדוע? כי הצדיק רואה את הפגם של העולם הזה כנחש. טמא. רגע, שנייה, רגע. מה רבי יהושע רואה את ההנחה של שזה התאוות של העולם הזה? מה הצדיק רואה את זה? טמא. מה הבעל תשובה מגלה? טהור. למה? כי הוא רואה איך שהנפילה והירידה לתוך הנחש שהיא זאת שהעלתה אותו, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. לכן, המחלוקת בתנורו של אחנאי, שעל זה היה כל בירור העולם, מה שקרה מהמחלוקת הזאת, זה היה למעשה הבירור של הבעל תשובה ושל הצדיק. זה בפנימיותם של הדברים, דבר הזה. וזאת שם בלי נדר, שבוע הבא נמשיך קצת, כי זה ש...